שיהיה לי תלבושת של דובי עם נצנצים ונעלי עקב עם נצנצים רק ורודיים. נכון. כן. רגע, אבל... ועגלים. כן, ועגלים. אבל כשתהיי אימא, חוץ מלהיות יפה, מה חשוב שתהיי? יפה. חוץ מלהיות יפה. מה, אימא צריכה להיות רק יפה? מהממת. ומהממת, וחוץ מיפה ומהממת, מה היא צריכה להיות? חכמה. נכון, חכמה, שהיא תוכל ללמד את הילדים שלה כל מיני דברים, נכון? ומה עוד? מצחיקה. מצחיקה, נכון? שתוכל להצחיק את כל הילדים? ויש עוד משהו? מה? חכמה, מהממת, מצחיקה. אוהבת. איזה חכמה, נכון. אני חושב שכל מה שאמרת זה הרבה יותר חשוב מלהיות יפה. ומהממת. טוב. בכיתה סמניים. עוד לא. עוד לא. עוד לא. עוד לא. אפשר? עוד לא. עוד לא. עוד לא. עוד לא. עכשיו. הצמיד שלי, מי לקח אותו? אני. שוב פעם. מה שוב פעם?